שואלים חז"ל, מה זה וימין בהשם? האמונה רק האמין. אז מה זה עשה? אומרת התורה הקדושה, עצם האמונה שהאמין באלוקים כבר עשה, נחשב לצדקה. מה הצדקה הזאת עושה? עושה. הצדקה הזאת עושה שנברא עכשיו מלאך. נברא מלאך טוב משמיים, שהמלאך הזה מליץ טוב על הבן אדם. אחרי שהמלאך הזה נברא מאותו מעשה טוב של הבן אדם, הוא עולה למעלה ומליץ טוב עליו. מליץ יושר זה נקרא. המליץ יושר אומר שלמה המלך, והלך לפניך צדקך. וכבוד השם יספך. מה זה צדקך? והלך לפניך אחרי ש-120 עולים למעלה. מה בן אדם לוקח איתו? לא כסף. את הנשמה. הנשמה. מה הנשמה לוקחת איתה למעלה? את כל המצוות שהוא עשה כאן, בעולם הזה. ואת כל המעשים הרעים. שהוא מתפלל, שהוא שומר שבת. נכון, נכון. שעושה מעשים טובים, עוזר. מעשים רעים. שהוא עוזר לאימא, עוזר... שהולך לבית הכנסת. שהולך לבית הכנסת, עוזר לאחרים. נכון, שעוזר להורים. נכון. כל דבר טוב שיהודי עושה, הוא לוקח את זה למעלה. לא נשאר כאן בעולם הזה. אם אדם יש לו זמן ללמוד תורה ולהתפלל, והוא לא בא להתפלל, הוא ילך ליד הבית הכנסת, עובר, יאללה, לא בא לי להתפלל, לא בא לי, עזוב, לא בא לי להתפלל. אומרת הגמרא, מה הוא נקרא? הוא נקרא שכן רע. למה שכן רע? כי הוא לא מתפלל. יש לך בית כנסת, היית בא להתפלל כמה דקות, אני אפילו בבית הכנסת ותתפלל. לא, הוא נקרא שכן רע. על כל מעשה הרעים, ככה אומר הנביא. כמה בן אדם צריך להיות שקול בעולם הזה לקחת את המעשים הטובים, שיהיה לו מעשים טובים הרבה בעולם הזה. להאמין. להאמין באלוקים ולקחת את המצוות. למה? כמה שאדם יהיה לו כסף, כמה יש לו כסף? יש לו ברוך השם 3 מיליון בבנק. מה עוזר לו? ויש לו עוד 3 מיליון בהשקעה. ויש לו 3 מגדלים. ויש לו 4 מכוניות של 4 אמפר, איך קוראים לזה? מכונית ה... פרארי, כן, פרארי. עכשיו... אמר, כן. אמר, נכון. אמר. אבל או פרארי או אמר, בסדר, אותו דבר. עכשיו, מה עשה בן אדם שהשקיע כל הזמן, את כל היום, את כל הלילה, את כל הכוח שלו, באמר? בפירארי ובזה. מה לקח איתו? כלום. לא לקח איתו כלום. את הנשמה. אבל אם הוא שמר שבת אחד, נמחלים לו כל העוונותיו. שבת אחד. כשהוא שומר, נמחלים לו כל העוונות. זאת אומרת, הוא בן אדם חדש. אז אם הוא בן אדם חדש, תנצל את זה. עוד שבת ועוד שבת. קשה לו שבת שלמה. אפילו חצי שבת תשמור. בלילה, אל תדיק אור, אל תיסע. בלילה. אתה מתחיל רק בלילה. אחר כך, אם תוכל, גם תמשיך במשך היום לשמור עוד קצת שבת. מה כל כך קשה להשאיר את האור דלוק כל השבת? יש לך שעון, כמה לוקח? 20 שקל, 10 שקל כל השבת, אם נשאר דלוק האור כל השבת. לכן, אם בן אדם לוקח איתו מצוות, זה מה שאומר. ואין אתה יודע מתן שכרן של מצוות, והווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה. הוא שכר עבירה כנגד הפסדה. בן אדם יש לו שכר עבירה. משה, מה זה שכר עבירה? איזה שכר יש לעבירה? מה, אדם נהנה מה... מה השכר של העבירה? ענה? כמה ענה לעבירה שהיה איתו? היה איתה, כמה ענה? רבע שעה, חצי שעה, כמה ענה לבן אדם? חצי שעה ענה, שעה ענה, דוש גידה, דיסקוטק, מועדון לילה. יש! אופ, צה, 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 וזה, וזה, וזה. הוא הולך, משתגע, וזה כל ה... אז יש לו שעה, שעתיים ענה. אבל כמה זה השכר? השכר של העבירה כנגד הפסדה. כמה הוא הפסיד? הוא חילל שבת. מה מגיע לו על זה? השם מרחם. עכשיו, איך הוא יצא מזה? עכשיו כל השבת הוא מסתול, שתה כמה בקבוקים, כל השבת רק הוא יושן. השכר הקטן הזה של ההנאה של העבירה, אבל ההפסד גדול מאוד.
אז האם אדם מוכן לשלם על השכר העבירה כל כך הרבה? מי יכול לשלם? אז עדיף לא לעשות את העבירה. ושכר מצווה כנגד הפסדה. בן אדם עכשיו בא למנחה, הוא מפסיד עבודה שעה. למה? בגלל שהוא התפלל מנחה. כמה הוא הפסיד? אם הייתי עכשיו עובד במונית, הייתי מרוויח עוד איזה 500 שקל. עכשיו הפסדתי 500 שקל בגלל שבאתי להתפלל עכשיו מנחה. עצרתי את העבודה, באתי להתפלל מנחה. הפסדתי 500 שקל. אדוני, מה הרווחת? מנחה. אתה יודע מה זה תפילת מנחה במניין? אתה מקבל 3 מיליון שקל בשמיים על תפילת מנחה. כל תפילת מנחה. כל תפילה. 3 מיליון. אז כמה הפסדת? 500 שקל. אבל הרווחת 3 מיליון. אז זה מה שאדם פה בעולם הזה צריך להפעיל את המוח השכלי, לא הדמיוני. יש לכל אדם מוח שכלי קדמי ויש מוח אחורי. המוח האחורי הוא לא חושב, הוא מדומיין. המוח הזה חושב, עזוב, תן לי לעשות הנאות, תן לי זה, תן לי זה, תן לי זה. זה המוח האחורי. המוח הקדמי חושב קדימה, הוא שכלי, הוא מבין, זה לא נכון. העולם הזה לא בא בשביל ההנאות, בא בשביל לעשות כמה דברים מצוות, ואדם הולך. זה בגיל 70, או בגיל 50, זה פתאום. יש פה אחד עובד בפרגולה, פרגולה הראל, קרים? אני מכיר אותו. פרגולה הראל, יגאל, יגאל. הוא גר פה, הוא היה האח הגדול בטלוויזיה. יגאל, אתה מכיר אותו? מכיר אותו, בטח, זה של הפרגולה. פרגולה. כן, הפרגולות. כן. מכיר אותו, משה? כן? בבוקר, לפני שבוע, באים להעיר אותו, הבן אדם לא מתעורר. באמצע הלילה השיב את נשמתו והלך מת. מת. הוא באמצע החיים, באמצע העבודה. גיל 60 ככה, עוד לא, רק עכשיו הוא התחיל את החיים. מה לקח איתו? כלום. לקח איתו פרגולה. פרגולה. מסכן לא לקח. יכול להיות שלקח, אני לא אומר, יכול להיות שלקח עוד דברים טובים. אבל מסכן, אם היה מגיע עם הלום מלא מצוות... שהשיעור לעילוי נשמתו. שהשיעור יהיה לעילוי נשמתו. שמה שאנחנו עכשיו עושים, שיהיה לו באמת עילוי נשמה. עכשיו הוא צריך אותנו מאוד. למה? מסכן הבן אדם שאין לו הרבה תורה והרבה מצוות, הוא צריך אותנו שנתפלל עליו, שנגיד עליו קדיש. אבל למה הוא צריך להגיע לדבר כזה? כשאתה חי, תעשה את המצוות. אל תחכה שימות והבנים יגידו קדיש. לא, עכשיו תקיים את המצוות. יזכנו השם שנזכה באמת כולנו להתחזק ולקחת את הדברים לנשמה, לא רק לשמוע, אלא לקחת אותם ולעשות אותם. ואם נעשה אותם, גם נהנה הנאה רוחנית, הנאה גשמית, נהיה תמיד שמחים, לא נהיה בדיכאון, לא נפשי, לא עצבנים, לא דאגות. למה? הכל מהקדוש ברוך הוא מרפא את הכל דרך המחשבה השכלית. אבל לחזק אותה, איך תחזק אותה? על ידי התורה, על ידי המצוות שאתה עושה. מה שתוכל לעשות, תעשה. אל תגיד, אני לא עושה את זה, אני לא אעשה כלום. לא. תעשה כמה שאתה יכול. שם זכה אותנו, שנזכה לבשורות טובות ולרפואת כל הפצועים, כל החיילים, שהקדוש ברוך הוא ישחרר את החטופים במהרה. לביתם בריאים ושלמים, וכל החיילים שיחזרו בריאים ושלמים. שאף חייל לא ייפול, מסכנים החיילים שם כמה שם קשה להם. יהיה רצון שיהיה לרפואתם המהרה והשלמה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.